החיוך הטבעי, זה הכי יפה. נס דומה לך או שלא אמרו לך? אחרי שאני מפריע, אני צלם וממש אהבתי את הסגנון שיער שלך. רציתי לשאול אם תשמח לכמה תמונות בחינם. נראה כמו זבל. למה? אני אהבתי את השיער, את המשקפיים, חגורה. אני אראה לך. אני יוצר תוכן. מה, אני אמור לעשות פוזות? אני לא טוב בזה. לא, זה טבעי. כן? אני אוהב להוציא את הטבעיות של האנשים, זה לא תצוגת אופנה. איך קוראים לך? מיכאל. מיכאל, נעים מאוד, אלעד. אמרו לך כבר שנס דומה לך, או שלא אמרו לך? בדיוק, ככה, החיוך הטבעי, זה הכי יפה. אתה יכול לשים את המשקפיים? זהו, זריז. בוא נחליף אינסטגרם או שאני אוכל לשלוח לך. עם הטלטלים. ואני אוכל להעלות את זה לעמוד שלי? כן, כן. סבבה. תודה רבה. בכיף.